אני מבקש לעדכן אתכם מה עשינו בסוריה ומה נעשה בסוריה. אנחנו קבענו מדיניות ברורה. פירוז המרחב דרומית לדמשק, מהגולן ועד אזור הר הדרוזים. זה קו אחד. הקו השני, שמירה על האחים של האחים שלנו, הדרוזים בהר הדרוזים. שני הדברים האלה הופרו על ידי המשטר בדמשק. הוא שלח צבא דרומית לדמשק, לתוך האזור שצריך להיות מפורז, והוא התחיל לטבוח בדרוזים. את זה לא יכולנו לקבל בשום צורה. ולכן הנחיתי את צה"ל לפעול ולפעול בעוצמה. כדי להעביר תקף גם את כנופיות הרצח וגם את הרקד, והוספתי יד גם לתקוף בדמשק את משרד הביטחון. בתוצאה מהפעילות העצומה הזאת, השתררה הפסקת אש, והכוחות הסורים נסוגו חזרה לדמשק. זה חשוב, זה הפסקת אש שהושגה מתוך עוצמה. לא מתוך בקשות, לא מתוך תכנונים, מתוך עוצמה. ואנחנו משיגים שלום מתוך עוצמה, שקט מתוך עוצמה, ביטחון מתוך עוצמה, בשבע חזיתות. זו גם תהיה המשך המדיניות שלנו. לא נאפשר לכוחות צבא לרדת דרומית לדמשק, לא נאפשר לפגוע בדרוזים בג'בל דרוז. אני רוצה לשתף אתכם בדבר שריגש אותי מאוד ביומיים האחרונים. פנה אליי השייח מואפק טריף, מנהיג הדרוזים בישראל. הוא אמר לי את הדבר הבא. הוא אמר לי, בזמן השואה, כשטבחו בכם, אתם היהודים קראתם לעזרה ואף אחד לא בא. היום טובחים בנו הדרוזים ואנחנו קוראים לעזרה של מדינת ישראל. ואני אמרתי, הוא צודק, ופעלנו ונמשיך לפעול לפי הצורך.